הגעתי למסעדה, ואיך יודעים שהיה סילבסטר? תראו איזה נזקים של ונדליזם. התמונה הזאת עולה המון כסף. על החלונות, אפילו הציצים החליטו לצבוע אותם. תינופת, שאריות, גם הכיסאות האלה, חלק הצלחתי לנקות, אבל זה כבר כנראה הכיסא בר הזה הלך. גם פה תינופת. אפילו שולחנות חדשים שצבענו, החליטו לצבוע בצבע שלהם. אבל זה הכל צבוע חדש והרסו את זה.